להכניס את ענף הפנייה לקיפאון עמוק. כרגע חסרים במשק 95,000 עובדים, מה שמוביל לכך שחצי מאתרי הבנייה לא פעילים. הקבלן יוסי אברהמי, שלום. שלום וברכה. כמה פרויקטים יש לך? יש לי כ-15 פרויקטים בארץ שהם פעילים, אבל ב-20%... בקושי עובדים? כן, בקושי עובדים. אבל זה לא רק בעיה של הפועלים הפלסטינים, נכון? לא, זה הבעיה יותר גדולה של המנהלים, שכל המנהלים וכל המהנדסים נמצאים בעזה או ביהודה ושומרון. אז שם הם פוגשים גם את העובדים שלנו ביהודה ושומרון ובעזה. תראה, עכשיו יש בערך רבע מהפועלים הפלסטינים. היו לפני המלחמה 128,000, היום יש 33,000. מה עושים? אתם לא רוצים את הפלסטינים בחזרה, נכון? תראי, לא מזמן היה 7 לאוקטובר, וזה ברור מה קרה, ואנחנו נמצאים עוד בלחימה. כל עוד שהם נמצאים בלחימה, לפי דעתי, זה אבסורד להביא אותם כרגע לפה, שתיגמר הלחימה. אם יחשבו להביא אנשים בגיל 45 שיש להם ילדים ועברו את השב"כ, כלומר, אתה אז אני חושב אתה פוחד אבל מהם? לא צריך להתרגל אליהם. צריך למצוא שיטות חדשות ולהתחיל להתכונן אליהם, כמו להביא עובדים זרים, אבל לא לדבר על להביא עובדים זרים, אלא ממש להביא עובדים זרים. אז זאת הייתה השאלה הבאה שלי, הרי הממשלה החליטה, יש החלטות של שרים, להביא עשרות אלפי עובדים מהודו, מסרילנקה. למה זה לא קורה? כן, אני לא רואה. בדיבורים אני שומע, נחיתות אני לא רואה, ופניות לקבלנים שתבואו לאסוף עובדים זרים שהגיעו מהודו או מכל מקום אחר, אני לא שומע. צריך, כמו בשנות ה-90, אריק שרון בנה פה ל1,000,000 איש, הביא 90,000-100,000 עובדים זרים, בנינו והגענו למטרה. שאתה בפרויקטים שלך עובד ב-20%, מה זה אומר מבחינת קצב המסירות? כמה אתה תעכב את המסירה ללקוחות? כמובן שאני אעכב את המסירה ללקוחות, זה לא רק בגלל שהאנשים שלנו במילואים, או העובדים הפלסטינים לא מגיעים, גם המפעלים לא עובדים, גם כל הייצור והספקה לא מגיע, גם התובלה הימית לא מגיע, כלום לא מגיע. אז כמה? תנסה לכמת לי את זה. אני יודעת שאנחנו לא נמצאים בסוף התהליך, אבל... אני חושב שזה... הרגולציה שיש בזה, צריך לבוא הרגולטור ולחשוב על זה כמה התעכבנו, ולהחזיר לנו את הזמנים 5 חודשים, 4 חודשים. אבל אתה אומר לשרים, אני צריך עובדים. מה אומרים לך? כמובן, לא רק עובדים, אני גם צריך מנהלים. מי יביא לי את המנהלים? אני חייב מישהו שינהל את השטח. הם נמצאים גם בעזה, גם ביהודה ושומרון. גם אם יבואו עובדים, מישהו צריך לנהל אותם. יש מלחמה, אני מבין. אבל גם אם יבואו עובדים וננהל אותם עם פחות מנהלים, אבל שיביאו עובדים, לא יביאו לנו. צריך להתרגל לעובדים החדשים. לא צריך להיות מכור לפלסטינים כל החיים. לא מספיק מה עברנו לא מזמן. עוד הפעם, מהטרגדיה ברחובות, שאנשים... אז אתה אומר, את הפלסטינים לא, אבל תקלו עליי להביא את הפועלים הזרים. אני חושב שהלחימה תיגמר, עד שהלחימה לא נגמרת, שום פלסטיני לא צריך להיכנס, ברגע שהלחימה תיגמר, יתחילו להכניס אותם מגיל 45, אלה שיש להם ילדים ושהשב"כ עבר דרך השב"כ. לא כאלה שהם צעירים ויכולים לרגל לי פה, ואני צריך לשלם להם משכורת על ריגול. ראינו מה קרה ב7 באוקטובר, אני לא מוכן לזה. אתה אומר אין אמון. זה שאני אינטרס להביא יותר עובדים, אבל אני גם אזרח של המדינה, ואני צריך להסתכל על כל אזרחי המדינה, לא רק על עצמי שיעבדו אצלי. יוסי אברהמי, תודה רבה לך. תודה רבה לכם.